עוד לפני תחילת המלחמה. סיירת שקד הפכה להיות חלק בלתי נפרד מהחטיבה ונלחמה במסגרתה כל ימי הלחימה המשמעותיים ביותר. במבצע אבירי לב צירפתי ליחידה טנקים והטלתי על היחידה לנוע בצירים המובילים אל תעלת סואץ ולתאר את הצירים על מנת לאפשר את מעבר יתר כוחות צה"ל לעברה המערבי של התעלה. עם כניסת היחידה לציר נחלה, הטנקים התקדמו ובעקבותיהם פלוגה ד' בפיקודו של אלי סגי פייק זכרו לברכה. בשעה 21:52 הודיע לי ספקטור, ואני מצטט, כלי שלי קיבל פגיעה ישירה, סותם לי את הציר, תחמושת מתפוצצת, קשה לי לחבור עם הכלים הכבדים שנמצאים לפניי, עבור. לצערי, לא הכרתי את הנופלים באופן אישי, פרט למספר משפטים חטופים עם אלי ז"ל. הלחימה הייתה כה אינטנסיבית שלא התאפשר לי לפוגשם, אך שמעם של לוחמי סיירת שקד הגיע למרחוק, ואני עוד הכרתים ממלחמת ששת הימים.